אז מה קורה חברים, מכאן השבוע סרטון חדש של פורטנייט, והיום אנחנו עושים אתגר מטורף, שאני כל דקה מהמשחק אנחנו עושים משימה. אנחנו שואלים אחד את השני, ומה שהמשימה היא תצא אנחנו חייבים לעשות, אין ברירה אחרת. בואו נתחיל פשוט. כאילו, תרשמו לי את השם שלכם ברובלוקס בתגובות, ואני אראה, ואז אני ארשום אתכם בחברים, ותכנסו לשרת הפרטי שלי, ואתם תקבלו ברינותי. ומי שלא יודע, השביטו לי את הלייבים, אז כנראה בזמן האחרון בזמן הקרוב אנחנו לא נעשה לייבים, נעשה סרטונים, וכאילו גם סרטונים זה אחלה, זה יותר כיף לפי דעתי, שלייבים זה יותר כיף ופשוט אותו דבר. ובואי לזה. אני נוחתת במקום שלי, במי? טוב, או שאתה מפעיל טיימר או שאני מפעילה? רגע, תפעילי. אוקיי. טוב, רגע, בוא נתחיל עכשיו, אחרי זה תעשי דקה. את חייבת להיות עם פיקקס למשך 2 דקות. למשך 2 דקות? כן. אוקיי. לא, אושר, כדאי שנעשה... טוב, בסדר. אושר, אתה אסור לך לבנות גם למשך 2 דקות. לא! זה לא 2 דקות, זה עד המשימה הבאה. כן. שהיא עוד 44 שניות. אוקיי, תקשיבו. וואי, מה, אנחנו בסיור אושר. מה קורה? בסדר. וואלה, מתו 2. מי שחושב שאושר נוב, שיעשה לייק בתגובות. אני אף פעם לא נוב. בצחוק אבל. טוב, כנראה מת. עדיין לא עברה דקה, נכון? כמה פניות יש לי? כמה פניות יש לי ואני לא יכול לבנות. עבר דקה. טוב, בוא נחשוב על זה. מה? עליך, אסור לך, אוקיי? אסור לך לדבר במשך דקה. רגע, אם אסור לך לדבר, אז אתה לא יכול לתת לי את המשימה. לא, אני יכול, די, רק לזה. את צריכה? לא למהר טילים, למשך דקה. אוקיי. טוב, תקשיבו חברים, אני עכשיו מדברת למה מישהו פה לא יכול לדבר, אז אני בכיף שלי. אושר, בא לך איזה סקאר אפיק? אסור לדבר, בא לך? מה, לא בא לך סקאר אפיק כזה טוב? איך זה הגיוני? איך לא בא לך? איך זה הגיוני שלא בא לך? אין. קיצר, צופים יקרים, אולי הערוץ הזה יהפוך לשלי. אוי, עבר הדקה, אתה יכול לדבר. יש. טוב, איך קוראים לזה? זה אומר שאני יכולה לשים מילים. אני יכול גם לבנות. יכולת לבנות עוד מלפני דקה, 2 דקות. טוב, רגע, אז כל 2 דקות אני עושה משימה. עליי. יפה. מת. אוקיי. צריך עברה? כן. אוי, אז אולי אני לא עברה. אבל עליי 2 אנשים. בלעת.
אוי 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 אוי. תתלות. טוב, משימה הבאה. אני מחליט. תוריד לי את כל נשקים. אני לא יכולה לקחת נשק למשך 2 דקות. לא... 2 דקות? כן. 2 דקות. אושר, אסור לך להיות עם פאמפ למשך עד המשימה הבאה. מה זה משימה הבאה? עד הראונד הבא, כאילו המשימה הבאה. דקה כאילו. כן, 2 דקות זה. אוקיי, בסדר, קליל, מה יש לך? קליל, מה זה קליל? אני נשארת בזון רק בשביל זה. רק בשביל הלוט שלי. לא, אסור לך לקחת אותם. לא אמרת את זה. עכשיו אני אמרתי. לא אמרת אושר. עכשיו אני אמרתי. כבר עבר המשימה. אוי אוי אוי. אושר, פעם הבאה תדייק, חבוב. כמה זמן עבר? דקה. לקחתי. לא, יש עוד דקה אבל. מה זה קשור? קשור. איך משימה? מה? כל משימה זה 2 דקות, לא דקה. רגע, מה המשימה שלך עכשיו? טוב, העשייה שלי זה עכשיו שלה, כאילו אני אומר לך, אל תקחי בכלל לי. אוקיי. אושר. מה? מעכשיו אסור לך לבנות עם עצים. מה? אבל זה היחידים שלי. אין מה לעשות. אני יכול לשמור את הפעם באינבנטורי שלי לפחות? לא, אתה לא יכול לשמור אותם. טוב, אז כמה זמן נשאר? הכל ואסור לך להשתמש עד הדקה הבאה. נו, כמה זמן עבר אבל? עוד לא עבר, עכשיו עבר, עוד קצת. מה, את מסתלבטת עליי? כאילו, רק עכשיו ברחתי, נו. איזה רשאית. מה רשאית? אמרת לי לא לקחת תייר. עדיין. אני לא מאמין, לא, רודף אותי. נוק. מה יש שם אושר בלוט? איפה אני? אל תראה. יש שם אנשים. לא יודע, אתם קניתם את הסקין החדש הזה? כאילו, מה זה הסקין החדש שיצא? חזר? למה יש לי ויבאקס בסקין הזה? כן. יש לי איזה 6,000 ומשהו. נו, אז תן לי איזה גיפט, תהיה חמוד. חמוד. אושר, עליי! לא אכפת לי. אושר, עליך להביא לי את כל הלוט שלך. בואי אליי. רגע. עליך להביא לי את כל הלוט שלך, אושר, אתה צריך לבוא אליי. לא. את כבר אמרת את זה. לא יכולה. מה אני לא יכולה? כבר אמרת את זה אבל. עכשיו אני אומרת לך, להביא לי לא? את כל הלוט. אמרת בהתחלה ואחרי זה אמרת שוב פעם, אז לא תבואי. אמרתי שתוריד את כל הלוט, עכשיו אתה צריך להביא לי את כל הלוט. אבל אמרת 2 ב-1 פשוט. לא. אז מה אמרת? אושר, תגיד לי גם משימה, אין לך גם לוט אז, אבל וואי. תמתת, אין לך לוט. כי את הורסת. איך אני הורסת? אין לי לוט, עליי. אני פה. אל תפרצי, למה את פוחצת? כי הוא גרוע. נראה לי. יורם עליי מהצד. טוב, לא משנה. מה? טוב, נראה לי נסיים את הסרטון.
איך הרגו אותי עם סקאר אפיק? שיש פה מישהו עם סקאר אפיק? טוב, יאללה, סקאר חבר'ה, אפיק. אנחנו נסיים את הסרטון שלנו להיום, מקווה שנהנתם. אנחנו נתראה בסרטון הבא, שזה כנראה מחר, לא כנראה מחר, יאללה ביי.